אנחנו נציג בפניכם היום טלית מאוד יפה, טלית שהיא טלית צמר כמובן. מה מיוחד בטלית? אנחנו תופרים על הטלית אתרה מיוחדת עם כתרים בשיבוץ אבני סברובסקי אמיתיות, כמו שאתם רואים. זו האתרה שהיא על הצוואר מונחת, כמו שאתם רואים על הילד החמוד הזה. מאחורי הטלית אנחנו רוקמים כתר, כתר יפה ומפואר עם הפסוק יברכה השם וישמריך. אפשר להוסיף את השם של הילד או של החתן למטה, וכמובן הכל משובץ באבנים אמיתיות, ואז מתקבלת טלית מאוד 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 עשירה ומאוד מיוחדת. ההתרה היא לא מכבידה על הצוואר, היא קלה, היא מאוד קלה, קלה, והיא מאוד יוקרתית. אפשר להוסיף גם כיפה אם רוצים, שהיא כיפה גם כן עם כתר, ואז אנחנו מתקבלת לנו טלית מאוד מאוד מיוחדת, כמו שאתם רואים על הילד החמוד.